מאותו אירוע מכונן ש100 שנים אחרי אנחנו גם מציינים אותו ומדברים עליו וחושבים עליו וגם לומדים ממנו היום 100 שנים אחרי. אבל אני חושב שננסה ברשותכם ובחברי הפאנל לעשות איזשהו טוויסט. דיברנו כל היום על היסטוריה, דיברנו כל היום על 100 שנים קדימה, ואני חייב לומר לכם שמה שמטריד אותי הערב הזה זה לא מה 100 שנים קדימה אלא שנה קדימה, ואתם רוצים אולי אני אקח שבוע קדימה. החברה הישראלית בישראל והחברה בעולם עומדת באחת השעות הקשות שצפויות לה, בלי להיכנס לחרדות מסוימות. אנחנו עומדים בשעת משבר. משבר כלכלי, משבר רפואי, משבר תיירותי, שכבר עדים לו להפסדים ולמשמעויות העצומות, וגם משבר קהילתי. ככל הנראה, אתם יודעים, זו חברה שבמשך שנים, החברה שלנו קידשה את האינדיבידואליזם, את הזכויות הפרט, ופתאום הפרטנס נדרש להיות פרט, וכאן זה כבר בעיה. ועל זה אני רוצה לדבר איתכם ב10 דקות שיש לנו. יש לכל אחד 5 דקות לענות לשאלה שאני אשאל, אני אנסה לכוון את השאלות שלי, בהתמקדות לפתיחה שהצלתי בהנחלת הפאנל הזה, כאשר אנחנו נפתח איתך בבקשה, גולן וח. כאמור, אמרנו, מנכ״ל ארגון לב בגליל, מפקד יחידת החילוץ של פקר. מעניין, דיברנו על אסונות ועל קטסטרופיות, בדרך כלל זה התחום שלך, אבל הפעם אתה אמור לנוח. התחום שלך זה קטסטרופות אזרחיות שהן כוללות רעידות אדמה ואירועים המוניים של רחוקים ממה שאנחנו מכירים במגפות, כנראה, אולי תאיר את דרכנו. ובכל אופן, אני רוצה להתמקד בדברים שאתה אמרת על היחסים של היהודים והערבים. במידה רבה, אנחנו אוהבים לומר שבגליל ובצפון הכל מתחיל אצלנו, למרות שהכל מגיע אלינו באיחור, אבל כשמדברים על הכל התחיל אצלנו, 100 שנות סכסוך ערבי התחילו אצלנו. זאת אומרת, מאירועי תל חי, זה היה האות להשחית, ההתקוממות הערבית, ההסתערות על היהודים במידה רבה הביאה בהמשך לאירועים של תרפ"ט, של תר"פ, ושל המאומות שהגיעו לשכונות העתיקות בירושלים ועוד, וגם להתקפות של היישובים הערבים בגליל. ואני רוצה לשאול אותך, אם המטען התרבותי או הלאומני הזה שאנחנו לוקחים אותו 100 שנים לאחורה ומביאים אותו להיום, אפשר, אתה רואה, סיכוי לשילוב בין יהודים לערבים סביב אתגרים קהילתיים כמו הקורונה? זאת אומרת, סביב אתגרים שמעמידים אותנו את החברה הישראלית במקומות שהם רחוקים מאוד מהסיפורים לאומניים? אני אענה לך במילים של עאידה תומא סלימאן לפני 3 ימים. היא אמרה, תסגרו על עצמכם מה זה יהודית, ואז תבואו אלינו שנסביר ביחד מה זה דמוקרטית. אני חושב שהשליחות והייעוד של עם ישראל הוא להביא ברכה לעולם. אני חווה את זה ביום-יום, במהלך כל השליחויות שלי לחוץ לארץ, וסביב הנושא של אתגרים ואסונות, רק נחשף הגנום הייחודי והבלתי ניתן לחיקוי. של העם היהודי ושל במיוחד של מדינת ישראל בתקופה הזאת. כל מי שחווה מלחמה מהצד האזרחי שלה ראה, קחו רק את צוק איתן לפני כ6 שנים, איך עם ישראל כולו נחשף את הקומה שלו. ואני רואה את זה באמת ביום יום, סביב כל פעם שמוצב איזשהו אתגר, במיוחד שהוא אתגר קיומי, מה זה חושף בתוך הקומה הלאומית שלנו. ראית את הקומה הלאומית הזאת גם ביחסי היהודים ערבים? כי אנחנו יודעים לומר על יוזמות בתוך היהודים ובתוך הערבים. אני חושב שהיחסים, זה מה שניסיתי להגיד, היחסים שלנו עם הערבים הם השתקפות מראה של מה שקורה בינינו, בתוכנו. ואני חושב שככל שיש יותר הזדמנויות, ואני רואה את האסון הזה כהזדמנות, לא היינו מזמינים אותה, אבל היא נתונה לפתחנו, הזדמנות יוצא דופן של עם ישראל, שוב, לגלות את הייחודיות שלו ולגלות מהי הברכה הספציפית שהוא אמור להביא במשבר הקורונה הנוכחי. עכשיו, ההתגלות, ההתפרצות של הדבר הזה, הוא יביא ברכה גם למי שנמצא יחד איתנו, והשותפים שלנו כאן הם השכנים שלנו בארץ הזאת. ואני חושב שהעתיד צופן לנו טוב. זו דעתי. אורי ספיר, אני רוצה לקחת איתך לכיוון גם סמנכ"ל ארגון השומן החדש. איך הם מחזירים את הקולקטיב לתלם? זאת אומרת, אנחנו מדברים על התקופה של הערבות ההדדית, השיתופיות, ההדדיות, הערכים האלה שהם נכונים לאחר מהמתיישבים שבאו וניסו לכונן דמות של צבר ישראלי, של גיבור חדש. נדמה שהערכים האלו קצת עבדו.
אתה יודע, אתה מדבר, אני חושב בסטיגמות, לפעמים כאילו נדמה שהמשפטים שהשמעת והאמירות, אתה יודע, הציונות הדתית במידה מסוימת ניסתה לקחת למיתוס הזה, ואת האתוס הזה, ואת ההובלה הזאת אליה. ראינו זה גם בתל חי, סביבי ניסיון להדיר את הציונות הדתית, ובשלב שבה היא אומרת, אנחנו נשלים את המיתוס הזה. איך אפשר להחזיר את הקולקטיב, להחזיר את הציבור, את החברה הישראלית לתלם, והאם אתה יכול לקחת את זה מהמקום של המשבר של הקורונה אולי, שמעמיד אותנו בפני אתגרים? אני חושב שכן. אני אתחיל ואמר שהסוגיה של ערבות הדדית מעסיקה אותנו לא מעט. אגב, כל מי שטיפה מדבר על חברה ועל מדינה. משמעות של ערבות הדדית היא כפולה. היא פעם אחת, המילה ערבות אומרת שכולנו מעורבים. מה זה מעורבים? אנחנו חלק מאותו דבר. זה המשמעות של כל זה. זה אומר שאנחנו קולקטיב, שאנחנו גוף אחד. נהוג, כמו שאתה התחלת בשאלה, לייחס את אותן מילים גדולות לדורות אחרים, בסדר? תל חי או לתש"ח או לתנ"ך או לפני זה. ואני רוצה, אני דווקא רוצה לומר שהדברים רלוונטיים מתמיד ואני גם אקשר את זה לקורונה. אני אתחיל מאחד המשברים שאנחנו מדברים עליהם לא מעט בשומר, שקרה בתל אביב לפני קצת יותר מ-10 שנים. מי שמכיר את הסיפור של ארי קארפ, אני לא יודע אם אתם מכירים וזוכרים. אדם מבת ים שלח את הילד עם אשתו וביתו בטיילת בתל אביב, הותקף על ידי חבורה של צעירים מג'לג'וליה. ניסו שם להתחיל עם הבנות, לא, אני עושה את הסיפור הארוך קצת קצר, בסופו של דבר הוא ניסה להגן על אשתו ועל ביתו. הוקה באכזריות, בסופו של דבר גופתו צפה בחוף הים של תל אביב. החבר'ה לבסוף נעצרו ועמדו למשפט. והדיון היה, אגב, מאוד מעניין, אפרופו מערכת המשפט שלנו, אם זה רצח או הריגה, הם טענו שהוא תקף אותם, זו הגנה עצמית, ולכן אפשר להגיד אם כבר שזה רק הריגה ולא רצח. אני בכלל לא נכנס לכל הסוגיה המשפטית. השופט, כדי להבין טוב מה קרה שם, ביקש לראות את מסלמות האבטחה, ב-2009 כבר לא מסלמות האבטחה, ומה שהוא ראה שם זה יזע אותו. את הסיפור שתיארתי לכם עכשיו, שחמישה אנשים מכים אדם למוות, בנוכחות אשתו וביתו, ראו כ-40 איש שבילו באותו זמן בטיילת. מה עשו 40 האיש האלה כשהם ראו את הדבר הזה קורה מול עיניהם? כלום. חלקם צילמו בטלפון, שם שהיה. זה המעשה שהם עשו, ושניים הם התקשרו למשטרה. השופט כל כך התקומם שהוא אמר שהוא שוקל להעמיד לדין. אותם, בסוף יש ציווי יהודי עתיק, שלא תעמוד על דם רעך, שהוא גם חלק מספר החוקים של מדינת ישראל. הדבר הזה קרה לפני 10 שנים. בואו ניקח כמה קילומטרים צפונית לכאן, בחורף הטוב שפקד אותנו, גם אירועים קשים. בחור בשם מוטי בן שבת. בנהריה. קפץ למים, בסוף נהרג בניסיון לחלץ משפחה שהרכב שלה טבע. מסתבר זה הפעם השלישית באותו יום שעושה את הדבר הזה. לא נופל בעיניי מטרומפלדור, בסדר, בסופו של דבר. ואם פעם היו צהלה של מזרחיים פה עד שנות ה-60 וה-70, זה המקום להחזיר את זה. עכשיו, קל מאוד ללכת לאירועים האלה שאני מדבר עליהם, שמישהו מוכה למוות על חוף הים, אם כן מתערבים או לא, או אם מישהו רואה עכשיו משפחה טובעת, האם מצילים אותה או לא. אני חושב שהמבחן הגדול של הערבות ההדדית קורה לא רק באירועים כאלה שדורשים אומץ לב יוצא דופן, אלא בשגרה, ואנחנו בדיוק כרגע נמצאים במבחן כזה. מהחובה של לציית, אגב, להוראות של הממשלה, מה שרובנו לא כל כך אוהבים לעשות, ודרך האחריות שאנחנו צריכים לקחת אחד על השני. אני אתן פה דוגמה. עכשיו התבשרנו שכל מערכת החינוך בעצם סוגרת את שערי בתי הספר וגני הילדים עד לאחר הפסח. יש פה השלכות קשות על החינוך ועל המשק ועל הבגרות ועל אלף דברים. יש פה שני דברים נוספים שצריך לשקול אותם. אני מסתכל רגע בעיניים של השומר החדש, וזו משימה שאנחנו ניקח על עצמנו. אחת, זה מה עושים עם הנערים והילדים האלה. והם יהיו בבית, ההורים שהם לא יכולים, בסוף ההורים צריכים לצאת לפרנס, מה עושים עם הדבר הזה? זה אחד. שתיים, אני אומר לכם פה, ואני לא יודע כמה אנשים מודעים לאירוע הזה, כבר שלוש ספינות שהביאו מזון מאירופה לישראל, אנחנו מייבאים הרבה מאוד מזון מחול, כי אנחנו לא רוצים, כי זה קצת יותר זול, או לא משנה, מאלף ואחד סיבות. הסתובבו בנמל וחזרו לאירופה, לא נתנו להם לפרוק את הסחורה. אנחנו על סיפו של אני לא יודע כמה זמן הדבר הזה יימשך, אבל יימשך הרבה זמן. אנחנו נמצאים על סף משבר מזון. ביטחון המזון במדינת ישראל, אם הקורונה הזאת יימשך הרבה זמן, יהיה בבעיה. הנה לנו שתי בעיות, שאם נצליח לחבר אותן,
יצרנו יופי של פתרון, גם בערבות הדדית וגם בפתרון של מערכות החינוך. מה יכולה לקחת את תלמידי התיכון כמו שהיה, אני רואה פה חלק מהיושבים מבוגרים ממני וחלקם צעירים, אבל כשאני הייתי נער, אז היה מקובל שבתי ספר הולכים לשבוע שבועיים להתנדב במושבים וקיבוצים בחקלאות. אם אנחנו עכשיו למשל נדע לקחת את התלמידים האלה שלא היו בבתי ספר, את המכינות, את שנות השירות, ובמקום שישבו ויסתובבו ברחובות ולא יודע, ידביקו אחת שישבו בכל מיני מקומות סגורים, ניקח אותם החוצה לשדות ונבוא לעזור לחקלאים שאגב לא מגיעים פועלים זרים כבר שישה שבועות, אין אישור להכניס לארץ, אין אישור, אני לא נכנס עכשיו טוב או רע, אין אישור, זאת אומרת, בעקבות הסגר בפורים עכשיו פועלים מעל גיל 50 כבר לא מורשים להיכנס, ואנחנו מבינים שאוטוטו גם הפועלים הצעירים יותר לא מורשים להיכנס, הולך פה משבר בידיים עובדות, משבר במזון, יש פה משבר חינוכי, ועכשיו אם אנחנו רוצים באמת לממש את הערכים שאני דיברנו של ערבות הדדית שאחרות אחד כלפי השני, זה לקחת את שתי הבעיות האלה ולייצר מהם ביחד פתרון. כיוון אחד, ואני מניח שכל אחד בתחומו יכול לייצר פה עוד הרבה מאוד דברים. מה שאני רוצה לומר בסוף, שהביטוי של ערבות הדדית לא חייב להיות תחת אש או בקרב או בסיכון חיים, אלא גם בפעולות פשוטות כמו לעזור לחקלאים ולעזור לעצמנו, לעזור למערכת החינוך, לעזור לנערים ולמשפחה. תודה רבה. איפה מתחילים איתך? התחום שלך גמור. שנת 2020 כבר גמורה מבחינת טיולים, מבחינת תיירות, מבחינת כניסת מטיילים, יציאת מטיילים, מטייל בארץ, הכל אסור. ובכל אופן, אנחנו בסופו של דבר נתאושש. ההנחה היא שהשוק התיירות הישראלית, גם הנכנסת וגם המקומית, ייקח לו זמן להתאושש, כי זה לא שפותחים את הברז ומיד המים זורמים, צריך להתניע מחדש את כל המערך של התיירותי. ועדיין מה שמטריד אותי, ואני חושב שזה יטריד אותי יותר, ואולי זה עכשיו, הקורונה זה הזדמנות למשבר, לצמיחה, להזדמנות. אני חושב שאני לא יודע איזה אמפירית ונתונים, אבל יותר ויותר ישראלים, לדעתי, ראו את היער השחור יותר את היער השחור מאשר ראו את אנדרטת המסוקים. יותר ישראלים היו בגנים הפורחים בהולנד יותר משהם היו בגשר התלוי בבניאס. אני יודע יותר תושבי קריית שמונה, אני די יכול לחתום על זה, שהיו בתאילנד יותר מאשר היו בצוק מנרה, זאת אומרת, מרבית תושבי קריית שמונה, ידוע, לא ראו את צוק מנרה מהצוק מימיו, ועוד, זאת אומרת, אנחנו ראינו עולם ושכחנו ארץ נהדרת, בעין ובהי. אתה רואה איך אפשר לקחת את המצב הנתון הזה, אולי קצת הקצנתי טיפה, אבל, ולהרים אותו קומה אחת הלאה בעקבות המשבר הזה של הקורונה, שגם יגרום לישראלים פחות לצאת לאירופה, לפחות בחודשים הקרובים. זאת אומרת, הם כאן, הם קהל שבוי שלך, כבר הם לא יכולים לברוח לגנים ההפוכים בטיבלוי. תראה, מה שמעניין את העמיתים לטיולים זה אוהבים וחוקרים את הארץ ברגליים, ואנחנו לא עוסקים לא בתיירות ולא בתיירות חינוכית, אלא של שהעם שיושב בציון ידע מה קורה מאחורי כל רגב, מה הסיפור. ואם יש עמוד חשמל שמאיר, יש שטח מת גם מהעמוד עד לאלומה. ואני חושב שאנחנו משתדלים גם לעשות סיורים, דוגמה, סביב נס ציונה, סביב רחובו, להגיע לכל מקום ולאו דווקא להיילייטים האחרים, כי אם באדם ידע מה יש לו בחצר האחורית, הוא יהיה מחובר לפה והראש שלו לא יהיה בנתב"ג. עכשיו, בזכות זה שאנחנו כן נהיה שם פה בארץ, אני אשתדל, כמו שבצוק איתן, כן הוצאתי מתנדבים לחפירות הארכיאולוגיות בפלמחים ולעוד פרויקטים, אני ידע להזרים את האנשים לפעילות הנכונות. ברוך השם, יש לי מערכת ענפה של 8,400 אימיילים בגוגל גרופ, עוד 9,500 בפייסבוק, אנשים בהזנה, ואני ידע לשלוח אותם גם מה שאני מבקש בכלל בכל פעילות, אני עושה את הפעילות בהתנדבות. אני אח במקצועי, אני בהדסה הר הצופים, יש לי גם תפקיד בחירום, שיכול להיות שאני גויס, לא יודע, זה כן, תראי מה התפתח הכל, כקצין בחיל רפואה. אני רואה בכל אופן בכל אופן, האנשים ייצאו, וברגע שהם יכירו וידעו, זה יש מה שיחבר אותם. אני בהחלט בעיינות, אני מוציא לפעמים אימיילים ב-12 בלילה ומודיע שבעוד יומיים יש איזשהו אישור מיוחד צבאי להגיע לשום מקום,
או שפתאום... זאת אומרת, אתה מאמין שאפשר אבל לגייס את הקורונה לטובת להעיר את הארץ? לתיירות פנים? אני רוצה לומר שבזכות שיש עכשיו, האזרחים נותנים אמון פה למשרד הבריאות, שלקח את המקדם ההגנה בזכות ההוראה של ביבי נתניהו, שאמר, אנחנו ניקח לחומרה, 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 זה מוכיח את זה, כי עדי ככה אנחנו לא נצליח להתמודד, אם אנחנו לא היינו עושים את זה, היינו מגיעים למצב כמו בצפון איטליה, שפשוט אנשים שם, יש סלקציה מי נכנס לבתי חולים. לקבל פשוט לכל איטליה. אנחנו כרגע, לא, אבל אני מדבר שכרגע אנחנו נצליח, לא יודע איפה זה יתפתח מבחינה זה, אבל יש סיכוי טוב שמדינת ישראל מוכיחה את עצמה מול כל העולם להתגבר. להתגבר, אנחנו התגברנו גם על מלחמת המפרץ, זה נראה כאילו, אם אנחנו חוזרים מלחמת המפרץ, שימו ניילונים, מסקן טייפים, ורק כשאמרו לנו לצאת מהחדרים, תלכו למקומות עבודה עם הקופסאות, עם המסכות מגן, אנשים עשו את זה. וזו האחריות הזאת שקיימנו את זה, וזה מה שיביא לנו את הניצחון גם הפעם. אני חושב שעם הדברים האופטימיים האלה, אחרי פאנל שהיה קצר, אבל קצת ניסה לתת תקווה, אני חושב שהדברים האופטימיים האלה, אפשר להסתיים איתם, יש עוד המון שאלות והמון דברים לדון עליהם, אבל אתם כבר כל כך הרבה שעות, אז אני אשחרר אתכם, ואני אגיד לכם תודה רבה שהגעתם לשם עוד שאלות. גדולה מאוד, במיוחד למי שנשאר עד הסוף. ערב טוב, ותמשיכו ללחוץ ידיים ולכו לשטוף ידיים עם סבון, ועם ישראל...